למה בורא עולם צריך עולם שלם? מיליארד סינים לא רואים אותו מסנטימטר. 300 מיליון אמריקאים לא רואים אותו. מיליארד 200 עודים לא רואים אותו. עובדים עבודה זרה, עושים עבירות, בגידות, גנבות, רציחות, בכל שנייה נרצחים כמה בני אדם בעולם. למה בורא עולם צריך עולם כזה? למה הוא לא מעלים אותו בשנייה? הוא לא צריך הרבה. הוא פשוט מושך את ידו והעולם נעלם. כי אין כוח לעולם להחזיק בכלל בלי שבורא עולם מחיה אותו. למה הוא צריך את העולם הזה, אח יקר שלי? תחשוב רגע. למה בראת העולם כזה, אבא? שוודים, עודים, ערבים. מיליארד 200 ערבים מסביבנו. רוצחים אותנו, שודדים אותנו, בוזזים אותנו. הורגים ילדים, תינוקות, הורגים אותם. למה אתה נותן להם חיים, אבא? אתם יודעים למה? יש פסוק ביהושע, בספר יהושע שאומר, לולי בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אני חושב שזה ביהושע. אתם יודעים מה זה לולי בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים ולא ארץ? אני מבקש מכם שתשימו לב למה שאני אומר לכם עכשיו. רבותינו המקובלים אומרים, תנועל נעליים שעשו בסין. תקשיבו טוב, אחים יקרים שלי. אני לא אומר את זה במקום של גאווה, הוא ברא את העולם, הוא החליט את זה, לא אני החלטתי את זה. הוא ברא עולם שלם, שיהיה לך נעליים, שיהיה לך חולצה, שיהיה לך אופנוע, שיהיה לך דלק, שיהיה לך כבישים, שיהיה לך בתים, שיהיה לך מסגנים, שיהיה לך כיפה על הראש, וכל זה עולם שלם, כדי שבן אחד שלו, בן אחד, בת אחת שלו, יגידו שיר למעלות, אשא עיני אל הערים, מאין יבוא עזרי? עזרי מעם אדוני עושה שמיים וארץ. פסוק אחד. פסוק אחד. לולי בריתי יומם ולילה, אם אין תורה בעולם, דקה אחת, העולם הזה נחרב. וזו הסיבה שהקדוש ברוך הוא עשה עולם, שימו לב. פה לילה, באמריקה יום. באמריקה לילה, ביפן יום. באוסטרליה יום. אין רגע אחד בעולם שאין בו יהודים, בכל פינה ברחבי תבל יש בו יהודי, ואין רגע אחד שזה לא יום, ואין רגע אחד שלא לומדים בו תורה ברחבי תבל. כי בורא עולם אומר, אין תורה, אין עולם. אין תורה, אין עולם. הוא לא צריך עולם. למה הוא צריך עולם? שיעשו עבירות? הוא צריך את העולם שלנו, אח שלי. אם בא לך סיגריה בשבת, אם בא לך סיגריה בשבת, מישהו יצבן אותך. ובאת וראית את הקופסה, וסיפרו לי זה הרבה פעמים. הוא רואה את הקופסה, מלבורו אדום, ובא לו שחטה מהסיגריה עכשיו, ואתה עושה חשבון, אני בוגד באבא, לא בוגד באבא, בוגד באבא, לא בוגד באבא, ואתה אומר, אני לא בוגד באבא, אתה לוקח את הסיגריות, זורק אותם הצידה, או קורא אותם, מישהו אמר לי שהוא קרא אותם, אסור לקרוא בשבת, אבל הוא קרא אותם, משתבח שמו לעד, הוא קרא אותם רק בשביל שהוא לא בוגד באבא. תקשיבו טוב, אחים יקרים שלי, הבן אדם הזה, עליו עומד העולם. עליו עומד העולם.